אנחנו כאן פה בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו עומדים לראות לכם מה עוד יצא בעדכון של ברול סטארס, כן? כי פעם קודם כשהראיתי רק את הסקין ההיפרצ'ארג' של ריקו זה לא היה מספיק, ואת כל השאר. אז דבר ראשון, התיבות חוזרות, ולמה אין לי אינטרנט? עם דיירה שלי ממליץ להפעיל. כן. יש פה חבילות מטורפות שכמובן יכולות ממש לעזור. יש כאן כמובן את החבילות. אני הייתי מציע לכם לקנות את החבילה של 10, כי מה שאני עומד להראות לכם עכשיו אתם לא עומדים לדעת. כמובן אתם לא עומדים להאמין. כמובן שיש פה אבל גם את הפוסקידון והבו, ומשום מה חזרו אלה סקינים האלה. אז דבר ראשון בואו נתחיל באיך משיגים תיבות, כן? יש לכם ניצחון שכמו נגיד, אני כבר שיחקתי בהכל, אבל יש פה אירועים חדשים שבהם אתה יכול לנצח להשיג כאלה רק אם יש למטה, כמובן, וגם בחלק מהאירועים האלה אם גמרתם את הכל ביום מסה, לא יודע מה למה. גם היה לי פה איזשהו קווסט של תעשו 5 משחקים מחדש בשביל להשיג כאלה, אוקיי? 12 טוקנים זה בשביל תיבה אחת. הנה, בבקשה. אוקיי? כמובן שצריך לפתוח 10 תיבות כדי זה להשיג סקין היפרצ'ארג'. כן, הוא קצת דבר שם, לא נורא. אוקיי? כן, הסקין ההיפרצ'ארג' החדש. עזבו את הרעשים האלה, אוקיי? יעבדו עליו. קיצור, שימו לב. אתם יכולים לזכור שנייה אחת איך הוא נראה כאן? איזה שדרוג מטורף. וזה מצטלב כמובן ביחד עם זה שההיפרצ'ארג' שלו ממש חזק. אוקיי. מתי שאני צריך לעשות סרטון שבו אני מדבר על כל ההיפרצ'ארג'ים או על הדמות רמה 11 בכללי, כי יש לי פה יחסית הרבה. כן. אוקיי, אז עכשיו בואו נדבר על מה זה? בואו נדבר עכשיו על האירועים החדשים. אני אתחיל מהאירוע הזה של הכדור בראולר עכשיו, אבל בעצם כל הקטע שלו זה מראה. צריך מתישהו לתקן את זה. אוקיי? וגם כמובן שנכון יש פה את בול. כל הזמן זה יכול להתחלף. עכשיו זה עוד 5 שעות ו33 דקות. בואו אני אראה לכם מה זה אומר מראה. אוקיי, אני גם יכול להסביר עד שזה יתחיל. מראה זאת אומרת, יש כאן כדור בראולר, ראינו, אני אתחייב מתישהו לעבור מקום, אוקיי? מתישהו אני אעשה את הסרטונים שלי במקומות יותר אינטרנט בפעם הבאה, אבל כן, כי עכשיו אין לי כל כך איפה. אז שימו לב, מראה ועוד בול שווה, כולם משחקים פה עם בול. זה משהו מטורף ביותר. מכאן גם היה ריקו ולא זוכר מאוד. כן, גם היה קול. והיו את האירועים של שלל. עכשיו תתפלט. קיצור, כאן צריך כמו תמיד רק עם דמות אחת. אז אתם לא בוחרים אותה. זה מה שהמשחק בוחר לכם. בס, רציתי להיות תמיד עם סם. הבקענו 2 גולים, אז זה לא כזה אכפת לי עכשיו להיות. אבל המשחק הבא באמת עומד להיות אחד המשחקים הכי מטורפים שתראו. עוד רגע נתנתי לטלפון שלי, פשוט הזלתי אותו. נתנתי אחת לעצמי. לא יודע למה. עכשיו אני רוצה לשחק ברם טופין. אם אתם לא יודעים מה זה, בעצם יש לנו כמות
דמויות, אוקיי? כל פעם שאנחנו מנצחים עם דמות אחת זה עובר לשנייה. עכשיו זה עומד להיות כל אחרי זה מורטיס, ואחרי זה אם אני זוכר נכון היה את דינמייק, ואז איך קוראים לו, ספייק, ומשם אני לא זוכר. אני יודע שאני כל שנייה בודק את האחוז, אבל נוראים את אייטם. אחר כך יש של פרימו, קוקו ופרנקים מעוררים שיפון. טוב, אני לא יכול לשחק ככה, אבל אני אנסה, תאמינו לי. אם ככה כשאני מת זה לא כמו בסולו שאני לא יכול לחזור. פשוט הם משתדרגים ואני נשאר כמו לא יודע מה, גרוע. אתם רואים למעלה בצד איזה מקום אתם, וכמובן ממקום ראשון איפה שהקטע במקום הזה. לא נראה לי שיש מקום ראשון, נראה לי שיש שתי אנשים אותו הדבר. טוב, אז בואו נפרק אותו קצת. לא, אני שונא מורטיסים, פשוט אי אפשר לנצח אותם. למה אני חצי שם מתעסק עם אותי? טוב, נראה לי חברים עוד מעט אנחנו עומדים לגמור את הסרטון הזה. בעצם זה כל מה שעשיתי, אז כן, היה מאוד קצר, מקווה שנהנתם עד הפעם הבאה, ביי.